שלום לכולם. שלום. יש שאלה מעניינת. איך יכול להיות שעם ישראל התהפך כולו ממצב שבו הוא משתחווה לאמן למצב שהוא מסתער, נקלו היהודים, עמוד על נפשם, להשמיד, להרוג ולאבד כל חיל עם ומדינה עצרים אותם. איך המהפך הזה קורה? איך הוא מתרחש? לא דבר פשוט, נכון? מה, בבת אחת זה קורה? אז סיפר לכם פירוש ששמעתי מאבא אליהו, פירוש מדהים, מרתק, מפליא, בעיניי מפליא מאוד. יש כתוב במגילה, בגמרא מסכת מגילה כתוב, ביום השביעי כתוב לו המלך ביין, אמר למומן, בסתר, להביא את ושתי לפני המלך. אז יש שם שאלה קשה מאוד. מדובר פה, אחרי 180 ימי משתה, שבהם השתייה כדת אין אונס, ועוד 7 ימי משתה לבני שושן, 187 יום משתה. ב-187 יום משתה, לא טוב לב המלך ביין? רק ביום האחרון של המשתה פתאום, כתוב לב המלך ביין? שאלה או לא שאלה? שאלה, מה השאלת השאלה אותי? התשובה יותר מוזרה מהשאלה. מה אומרת הגמרא? ביום השביעי, שבת היה. היה שבת, שישראל, כשיש להם שבת, אז הם עושים קידוש, ושרים שירי שבת, ומודים לקדוש ברוך הוא, ואומרים דברי תורה, והגויים, כשיש להם איזה יום טוב, מתחילים לדבר, המדיות יותר יפות, אוי, אישה יותר יפה, היא יותר יפה, זה, כל אחד מדבר על נשים. איך זה מתרץ? הייתה פה שאלה, נכון? איך קרה ש-187 יום הבן אדם מצליח להחזיק ראש, ביום האחרון הוא לא מצליח, אז מה התשובה שישראל, ולא היה עוד שבתות במשך 187 יום האלה? ברור שהיה. אז מה, ומה, ומה זה רלוונטי? בקיצור, הרב אליהו אומר, אבא, אומר תשובה כזאת, אומר, 180 יום היה משתה לכל שרי המדינות, נכון? שם לא היה יהודים. כן? יש לך 127 שרי המדינות, פרטמים, גויים. בשבוע האחרון, בשבעים האחרונים, זה משתה רק לבני שושן, ושם יש 4 יהודים. עיר המלוכה, צריכים רופאים, צריכים מהנדסים, צריכים יועצים, צריכים שופטים, צריכים אנשים עם שכל. אז זה תמיד ככה, היה יהודים היו מרוכזים בעיר המלוכה בדרך כלל. קיצור, מגיעים כל בני העיר שושן, יש שם 4 יהודים. ביום השביעי, שבת היה. הם נמצאים בתוך המשתה. נהנים מסעודתו של אותו רשע. רק כמו שאתם יודעים, במשתה הזה היה אוכל כשר, כמו שהפסוק אומר, כרצון איש ואיש. טוב, יושבים יהודים בתוך המשתה של אחשוורוש, ומגיע שבת, מה עושים שמגיע שבת? גם יהודים שהם במדרגה לא גבוהה, כן? הם נהנים, נמצאים בסעודת אחשוורוש, כלי מקדש, אבל הם רגילים, יש להם הרגל, נכון? אז בשבת, מה עושים בשבת? קידוש. וקידוש, שרים אשת חיל, ושרים לך דודי, נכון? שלום עליכם. עושים קידוש, אחר כך שרים יריבון עולם, או איזה שירים אחרים, ושירים, וקצת דברי תורה. ומה קורה ליהודי שאומר דברי תורה? אז כתוב בזוהר, וזה כתוב, וכל אחד יכול לראות, לא צריך אפילו לראות את זה, רואים את זה גם במציאות. כשאדם עושה מצווה, שהוא אומר דברי תורה, שורה עליו
אור השם. שורה עליו שכינה. שורה עליו ברכה. יש עליו אור מיוחד. יש סיפור בגמרא על חכם אחד מפורסם, רבי יהודה בר אילאי. מה אומרת? שהוא היה אני מרוד. אבל הוא היה כולו מלא אור. הוא ילך ברחוב, אנשים רואים אותו. כולו חוכמת אדם תאיר פניו. מלא אור. והיו שואלים אותו. כבר אומרת פעם אחת, פגשה אותו מטרוניתה אחת, אמרה לו, תגיד לי, מה? אתה שותה יין כל היום? מאיפה האורות האלה? אומר לה, אני לא מגיע ביין. חוץ מקידוש והבדלה וארבע כוסות של ליל הסדר. וגם זה בקושי. אבל האור של הבן אדם הוא תוצאה של האישיות שלו. גם רבי מאיר. חכמנו אמרו שהשם שלו לא היה רבי מאיר. רבי מאיר זה הכינוי שלו. אתה מכיר את הרב ההוא, זה הרב המאיר, מפעיל. נדבק לו השם, רבי, הרב המאיר, רבי מאיר. אבל הוא היה לו שם אחר. מה, יש דיון, מה היה השם שלו? לא משנה. זאת אומרת, כשאדם באור, אז הוא באור, אז רואים שהוא באור. בקיצור, הם יושבים במשתה אחשוורוש, יש שם עשרות אנשים, והם שרים, ושורה עליהם אור, ועוברים שם פרסים ומדים וכל מיני, ורואים, וואו, תראה איזה שמחה יש פה. תראה איזה אור יש פה, תראה איזה התלהבות יש פה. איזה יין הם לכו. בטח יש להם יין טוב. ולאט לאט הרחש עובר במסיבה, לא מקום אחד. בהרבה מקומות, היהודים שרים, מבסוטים, שבת, הגויים פותחים עיניים, מספרים לחש וראש, ותשמע חביבי, אלה, יש להם יין, חבל על הזמן. כאילו, מה הם יכולים להסביר? כמו שאמרה אותו גויה לרב יהודה, איזה יין אתה שותה? זה לא היין, אבל לא משנה. ואז אחשוורוש אומר, מה? יש יין כזה טוב? תביאו לי, יש לי יין במרתף שם למטה מצד ימין, תביאו את החבית. זה לא עושה לו את זה. יש לי עוד חבית אחת ששמרתי אותה לאירועים, תביאו אותה. תולב המלך ביין, ויאמר להביא את ושתי. למה אני מספר לכם את הסיפור הזה? כי זה סיפור הופכי כזה. אז מה, היו צדיקים או היו רשעים? כאילו, מה זה? איזה מעמד נפשי היה להם באותה שעה? נכון? כזה מוזר. אנחנו לא מכירים אותו, את המקום הנפשי, אבל היו יהודים עם המקום הזה. מה זה היו? יש עדיין יהודים במקום הנפשי הזה. שמצד אחד הם שומרים מצוות, ומצד שני הם נהנים מהסעודה של אותו רשע ומשתחווים להמן. ואולי גם כולנו היינו ככה לפני יותר מ-100 שנה. כל העם היהודי היה ככה. משתחווה להמן, עם שפל קצת אולי. כתוב, שחי ומאוס תשימנו בקרב העמים. ככה היינו. שחי ומאוס, כך אומר ירמיהו, כך התייחסו לנו. היו בודקים, יש לנו זנב ויש לנו קרניים. אם אנחנו לא מרעילים את הבארות ולא הרגנו בטעות את אלוקים, את ישו. אבל אנחנו במציאות הזאת עשינו קידוש, שרנו שירי שבת, שמרנו על המקום שלנו. לבשנו בגדי שבת, כל אחד מה שיש לו. כל אחד מה שיש לו לבש. נכון? וזה בסוף מביא את המלכות. זה בסוף מחולל את הגאולה. בלי זה, ספק אם היינו פה היום. היום אנחנו פה, זה הכי קל שבעולם. עם נוף כמו שיש לכם פה, עם רבלים כמו שיש לכם פה, עם כל מה שכתוב פה על הקירות, עם הספרים שיש לכם פה, עם ההורים שיש לכם. כאילו, מה הסיפור להיות מלך? טבעי שאתה מתנהג כמו מלך. טבעי, זה דבר הכי מתבקש ומובן מאליו. אבל אני שאלתי את עצמי לא פעם,
איך הייתי מסוגל לשרוד את השואה, את גירוש ספרד, את הפרעות, את גזרות תחבטת, איך הייתי? לא יודע, איך, אני לא רואה את עצמי נמצא שם בכלל. את הגזרות של תחום המושב ברוסיה. איך ההורים שלנו שרדו 1900 שנה? חשבתם על זה פעם? זה פעם תחת העריץ הזה, או פעם תחת האידיוט ההוא? פעם תחת החמדן ההוא, או פעם תחת השיקור ההוא? קשה בכלל להעריך. אתם יודעים שהיה מושל באקו, קראו לו אלג'זר. זה לא היה שם שלו, זה היה הכינוי שלו. למה אלג'זר? הוא היה לו מין איזשהו תחביב, כן? מישהו לא בא לו טוב בעין, טוב, תורידו לו את האף. היה לו שם איזה ספר אחד שהיה עושה לו את העבודה. מוריד לזה את האף, מוריד לזה את העין, מוריד לזה את האוזן. ההוא מוריד לו את היד. קבוע היה הולך עם גרזן וטליין. היה הולך ברחוב, מישהו לא טוב, תהרוג אותו, תפוס אותו, תהווה, תהרוג אותו פה עכשיו, אני רוצה לראות. זה היה ההתנהלות שלו. היה לו עוזר יהודי, קראו לו פרחי. פעם מורד לו את האוזן, פעם מורד לו את העין. לא, פעם מורד לו את האף, פעם מורד לו את העין. זה שליט, מי שיגיד לו מה תעשה, מי יגיד לו מה תפעל. איך תחיה תחת אדם כזה? והוא עוד נחשב מאפשר ליהודים להתנהל בכבוד. איך? איך היינו חיים? אם לא שהיה לנו את הנקודות האלה שאיתם לקחנו כוח. ומהם ניצחנו. מהם ניצחנו. זה לא פשוט בכלל. אני תמיד שזוכר את עצמי, כשאני הייתי בחור צעיר בגילכם, הייתי קורא את המגילה, לא הייתי מסוגל לסבול את היהודים שנהנו מסודתו של אותו רשע. לא הייתי מסוגל בכלל להכיל את זה בנפשי. איך אתה מסוגל? איך? מה אתה משתחווה לאמן אנטישמי? מה אתה משתחווה לו? תהיה כמו מרדכי. אבל אני גדלתי בארץ, כמו שאתם גדלתם בארץ, גדלתי למשפחה נורמלית ובריאה, פלא שאני חושב כמו מרדכי. אני מרגיש כמו מרדכי, טבעי, ברוך השם. אמרו שמרדכי הרגיש ככה, כי הוא היה נכד של בנימין, שנולד בארץ. אבל בינינו, אנשים שגדלו במצבים אחרים והתהפכו. אני רוצה לומר לכם, תלמידים, בעיניי יש נס שהוא יותר מיציאת מצרים, ויותר מקריאת ים סוף. וזה היהודים שהיו בשואה ובאושוויץ, יצאו משם, עלו לארץ, חרשו, זרעו, אנשים שכל המשפחה שלהם עלתה באשן, מקימים משפחה חדשה, בונים בית חדש, יש להם ילדים ובנים ונכדים, זה נס מטורף. הוא לא גדל כמוני. אם אני הייתי עובר מה שהוא עובר, הייתי צריך 100 פסיכולוגים שיטפלו בי. אולי פסיכיאטרים. וזה לא אחד או שניים. זה עם שלם שככה, דרסו אותו ככה. ומצליח להקים את תוכו ולהילחם. ולגרוש פה את הערבים. ולהקים פה פלא כלכלי, חקלאי, טכנולוגי. בכל פרמטר שהוא. איך? זה נס מטורף. המהפך הנפשי, אני יודע שמנסות לעשות מהפך נפשי בבן אדם, זה הדבר הכי קשה שאפשר לעשות. אתם יודעים, אני טיפלתי פעם באנשים שנפלו לסמים. ושעבוד לסם,
מורכב משניים, שעבוד פיזי ושעבוד נפשי. השעבוד הפיזי, כאילו ההתמכרות הפיזית, בשבועיים מנטרלים אותה. יש כמה כדורים, שבועיים אדם עובר תהליך, אחרי שבועיים הוא נקי. הוא נקי, הגוף לא צריך יותר. אבל שעבוד נפשי? הלוואי, תגמור את זה בשנתיים. הלוואי. כי לפנות את הנפש, זה סיפור. אומרים משם הגול מבילנה, יותר קל ללמוד את כל השס כולו, מאשר לפנות תכונה אחת בנפש. אבל עיקר העבודה של הבן אדם בעולם, זה זה. להתגבר על עצלות, להתגבר על גאווה, להתגבר על תאווה, להתגבר על קנאה, שנאה, על שפלות, זה המגילה. להתגבר על שפלות, והכוח שנותן לך את האפשרות להתגבר, זה אותם נקודות קטנות האלה של שירי שבת, שבו אתה שומר על מסגרת. המסגרת הזה של שירי שבת וזה, זאת מה שבסופו הדבר מחוללת את המהפך. היא משרה עליך שיר, יש על זה כתוב, הרב קוקו, הוא כותב את זה באיזה מקום. הוא אומר, אנשים עושים היום מעשרות. המעשר של היום אתה זרוק אותו לפח, נכון? אז מה עשית? מעשר האמיתי, אתה נותן אותו לכהן, נותן אותו ללוי, נותן אותו לעני. הגיוני. מה, אתה לוקח אחד חכה, מאה, שם אותו בפח, לא חבל? חבל, פרי טעים. הוא אומר, זה שאתה עושה היום את המצווה הזאת, אגם שהיא נעשית כמו שהיא נעשית, היא יוצקת בתוכך את ההבנה שיום יבוא ויהיה מעשר אמיתי. זה שאתה אומר שהתעוררי, התנערי מהאפר קומי ואתה בגלות, מביא לך את המקום שבסוף אתה מתנער. זה שמרדכי יושב עם ילדי ישראל ומלמד אותם הלכות כמיצת העומר, כשהם בגלות בשושן, עם גזרה על הראש. זה מה שאומר לממן, מה שלמדתם עכשיו עם הכמיצה הזאת של העומר, ניצח 10,000 בעיקר כסף שבי. זה שאתה יושב היום עם העיניים שלך בעתיד, ואתה לא מתייאש, ואתה חי את העתיד היום, ומשאיר כל מיני נקודות בחיים שהם צומח העתיד, יהיה לך עתיד. אם אתה חי רק את ההווה, זה מה שאומר לממן, הקומץ הצעורים הזה, שהוא לא רלוונטי בכלל. אבל כשאתם לומדים עכשיו את העתיד, הוא ניצח את, את מה שעשיתי, 10,000 כיכר כסף. זה נכון לעבר. עכשיו אנחנו, פה, תשע"ט. לוקחים את הסיפור של המגילה על העבר, סחתן, מה לעתיד? איך אנחנו מצליחים היום לחיות את העתיד? בכלל, מה יהיה העתיד? איך יראה העתיד? איך אתם תראו בעוד 20 שנה? איך ישראל תראה בעוד 20 שנה? 30 שנה? לא מסובך לנחש. אנחנו יודעים, כבר רואים את זה היום. אבל זה רק הולך, הנבואות מספרות, זה רק הולך להתגבר. יש לי חבר, רב קהילה בצפון תל אביב. הוא אומר, אצלי בקהילה יש אחד שהוא ראש מכון הייצוא הישראלי. מהם אחרים כל מיני תערוכות בינלאומיות שעושים בעולם. אז הוא מספר לי, שתערוכות יש כמעט כל שבוע. תלוי באיזה תחום. ותמיד יש ביטן ישראלי. הוא אומר, ותמיד הביטן הישראלי שואב אליו 30% מאלה שמגיעים לתערוכות האלה. אז הוא אמר לי שהמארגנים של התערוכות תמיד אומרים ליהודים, לישראלים, אתם אל תקימו ביטן אחד, זה ריכוז לביטנים שלכם. אנחנו צריכים 3 ריכוזים שלכם. למה? כי כל המדינות שבעולם רוצות להיות ליד הביטן הישראלי. כי כולם באופן טבעי הולכים לחפש את החידושים, שם
איפה ההמצאות שם? איפה חושבים מחוץ לקופסה שם? איפה הטכנולוגיה? איפה ההמצאות שם? אז היום זה בתחום הטכנולוגי. בתחום הסייבר, בתחום הבטחת מידע, בתחום הפיתוחים, לא יודע מה. היום זה בתחום הזה. מחר זה בתחום אחר, בתחום הערכים. ובתחום הזה אנחנו אמורים להיות אלופי היצואנים. אז ישבתי עם הבן אדם הזה, אמרתי לעצמי, חביבי, לייצא גז, נפט, נחמד. לייצא סייבר, עוד יותר נחמד. מה עם ייצוא ערכים? אומר לי, אני פותח לך היום מכון ייצוא ערכים. היום אני פותח, משקיע בו כל סכום שתרצה, רק אני רוצה לראות את המפעלים שמייצרים ערכים, לייצא. אם צריך להכשיר, אני מוכן להשקיע. אתם מוכנים פה, ישיבת רגבים, גולן? מוכנים? כן, מה? לארוז יפה, לקחת מוצר טוב, לארוז יפה, לשווק ערכים. לא גז, לא וייז, לא מובילאי, נחמד, חשוב, ערכים. זה הסיפור של הדור הבא. ויש הרבה דברים שהעולם צריך. מה זה צריך? נחנק מרוב צורך. למשל, אתן לכם דוגמה למשהו מאוד פשוט. בעיניכם הכי טבעי שבעולם, שכשתגיעו לגיל 19, 18, 20, תתחתנו, יהיה לכם משפחה, ילדים, נכון? הכי פשוט שבעולם. בעולם, בוא נאמר, בעולם היהודי בארצות הברית, 50% מהיהודים לא מתחתנים. לא מתחתנים. אם מתחתנים, אין להם ילדים. כי הם לא רואים בזה ערך. התוצאה, חורבן. אגב, לא רק אצל היהודים, גם אצל הגויים. יש מדינות שזה אסון. פשוט אסון. אירופה, ברוב המקומות זה אסון. רוצים קריירה, רוצים כסף, רוצים BAMA. לא רוצים ילדים, כי זה חיתולים וטיטולים וכבלים. ושלום, התוצאה היא הרסנית. בטווח של דורות. מישהו צריך לחנך אותם לנושא הזה. אבל זו דוגמה אחת מתוך רבות. המושג צדק בעולם. יש עוד הרבה דברים, אבל כבר מסמנים שכבר הגיע הזמן שצריך לסיים. אז אני רוצה לאחל לכם, תלמידים, רוצים ברכה? באמצע הצום, יש לכם כוח? יהי רצון שהקדוש ברוך הוא יזכה אתכם להיות אור לעולם. ברכה לעולם. שמחה לעולם. בריאות. נחת. הצלחה, לב טוב, וכן יהי רצון ונאמר אמן. שיהיה לכם פורים שמח באמת.